הול קניות 2021-2022 לבית ספר, אחד הסרטונים הכי מבוקשים בערוץ שלי ונראה לי בכלל ביוטיוב ישראל באופן כללי. זה לא הסרטון הראשון שאני עושה לכם, עשיתי עוד אחד בחודש יולי ואמרתי לכם גם בו שאני הולכת לעשות עוד סרטון עם הקולקציה של חודש אוגוסט שהיא בדרך כלל מתחלפת. שנה שעברה עשיתי רק סרטון אחד ואז מלא אנשים התבאסו שלא הראיתי גם את הדברים של חודש אוגוסט, אז הלכתי למקסטוק, החנות שאני מפרנסת. זה לא ממומן, זה לא בשטאפ, זה לא כלום, זה נטו בשבילכם. אני גם לא צריכה בכלל את המוצרים האלה כי אני כבר לא הולכת לבית ספר, אבל זאת אחלה הזדמנות גם להראות לכם מה אני כן הייתי קונה אם הייתי הולכת לבית ספר, ולפנק אחד מכם, כי גם הסרטון הזה הוא הגרלה ענקית על כל מה שאתם הולכים לראות עכשיו. הכל כולל הכל, מחברות, יומן, כלי כתיבה. בוא נגיד שמי שיזכה בהגרלה הזאת כנראה לא יצטרך לקנות שום דבר לשנת הלימודים הקרובה שלו, כי יש פה באמת כל. אולי להוסיף קצת מחברות, כי קניתי דוגמיות מכל דבר, אבל הבנתם את העיקרון. אז קודם כל, הזוכה של הסרטון הקודם נמצא גם בתגובה המוצמדת בסרטון הקודם, גם אני אעלה אותו לפוסט קהילה, וגם באופן כללי אני אכתוב בסרטון הקודם שההגרלה כבר סגורה, כדי שאני אוכל לפתוח את ההגרלה החדשה, שזאת ההגרלה הזאת. בשביל להשתתף בהגרלה, החוקים הם בדיוק אותם החוקים כמו בפעם הקודמת. מה שאתם צריכים לעשות זה להיות רשומים לערוץ, כי ההגרלה הזאת בסופו של דבר היא גם כדי להגיד פשוט תודה רבה לכל מי שצופה בי, להפעיל פעמון כדי לא לפספס שום סרטונים חדשים שעולים, ולמקרה שאתם לא יודעים, טסתי לפריז ביחד עם אחיינית שלי והולכים לעלות פה מלא מלא ולוגים שווים שצילמנו שם, אז כדאי לכם להפעיל פעמון, לעשות לייק לסרטון, לעקוב אחריי באינסטגרם, זה החשבון שלי, גם שמרתי את כל הסטורי שהעליתי בזמן שהייתי בפריז בהיילייט שקוראים לו פריז בהפתעה. אז אם בא לכם להתעדכן קצת במה שעשינו שם, זאת אחלה הזדמנות. והשלב האחרון הוא לכתוב לי בתגובות שעשיתם הכל ואיזה פריט מכל הפריטים שאני הולכת להראות הכי אהבתם. עכשיו, לפני שתגידו לי יוליה אבל אין לי אינסטגרם, אני יודעת שיש מלא אנשים שאין להם אינסטגרם. אם יש לכם אינסטגרם, אתם פשוט כותבים לי את שם המשתמש שלכם כדי שאני אוכל לבדוק את זה במידה וזכיתם. אם אין לכם אינסטגרם, אתם כותבים לי במקום זה את כתובת המייל שלכם, ככה אני גם אוכל לבדוק את זה במקרה ותיבחרו כזוכה או זוכה, וגם אוכל ליצור איתכם קשר. ואחרי שדיברנו על התנאים המאוד מאוד פשוטים, בואו פשוט נעבור ישר להול בלי לחפור יותר מדי. הכל, כל מה שאני הולכת להראות, הכל ממקסטוק. בכוונה הלכתי למקסטוק, כי אני מאמינה שבהולים של קניות לבית ספר צריך לשמור על מחירים שהם יחסית סבירים. אני לא יכולה להראות לכם פה יומנים שעולים 200 שקלים או 300 שקלים, כי בסופו של דבר זה בדרך כלל לא התקציב הממוצע שיש לילדים שהולכים לבית ספר. אני גם לא חושבת שצריך ונכון להוציא סכומים כאלה בגילאים כאלה, בעיקר כשיש אופציות מהממות שבאמת לא נופלות לא באיכות ולא בנראות ולא במוטיבציה שהן מעלות במחירים משמעותית זולים יותר, ברמה שאני כל פעם מחדש כשאני הולכת לחנות אני מופתעת שדברים עולים כמו שהם עולים. כאילו יש לי פה קלמר ב10 שקלים, מרקרים ב5 שקלים, זה מחירים שהלוואי שהיו קיימים כשאני הייתי נערה, כי הייתי יכולה להרשות לעצמי פשוט כמות הרבה יותר גדולה ומבחר יותר רחב. אז הכל ממקסטוק, מהסניף של אריאל, אבל אני די בטוחה של פריטים שחוזרים על עצמם גם בעוד סניפים, ובאופן כללי קחו מזה השראה, קחו את זה למקום שלכם, אני די בטוחה שזה יעזור לכם לפחות קצת, בעיקר לאלו מכם שאולי כבר קנו את רוב הציוד ועדיין מחפשים כמה השלמות, אבל גם לאלו מכם שעדיין לא. אז מה שאני עושה בדרך כלל כשאני קונה ציוד לבית ספר זה בוחרת לעצמי פלטה של צבעים. בהול הקודם אמרתי לכם שהלכתי על כיוון יותר ורדרד וחום, ומהרגע שבחרתי את הצבעים האלה הלכתי בחנות עם קו מחשבה נורא נורא ברור שאני מחפשת דברים בצבעים האלה. אז הפעם בחרתי ללכת על גוונים יותר צהבהבים, צהבהב, שחור ולבן. אז הדבר הראשון שרציתי להראות לכם זה את היומן הזה, זה יומן יומי ממקסטוק שעלה 25 שקלים. קודם כל הגודל שלו הוא אידיאלי, זה גודל שנכנס גם לתיק גדול במידה ויש לכם יום ארוך, וגם לתיק קטן במידה ואתם לא צריכים לקחת יותר מדי דברים לבית ספר או לאוניברסיטה, למכללה, איפה שאתם לא לומדים. מה שאהבתי בו זה שהוא מאוד מאוד עבה, כי יש בו המון מקום לכל דף, כאילו יש פה אשכרה דף שלם לכל יום. למה זה טוב לנו? כי אנחנו אוהבים לכתוב תודוליסטים בערוץ, נכון? כמעט בכל שגרה שאני מראה לכם אני מסבירה לכם כמה חשוב לפתוח את היום או לסגור את הלילה עם רשימה של דברים שאתם צריכים ורוצים להספיק
לעשות, כי זה מעלה לכם את המוטיבציה, זה שומר לכם על סדר, וזה גורם לכם להרגיש הרבה יותר מסופקים כשאתם מסמנים את הוי על הדברים שכן הספקתם לעשות, זה מעלה לכם את הערך העצמי, ויש לזה משמעות מטורפת, וזה משהו שנורא נורא פשוט וקל לעשות אותו. אז ברגע שאנחנו קונים יומן שנראה ככה, שיש בו כל כך הרבה מקום לכל יום, אנחנו לא מסתפקים רק בלכתוב מה יש לנו בכל יום, ברמת היום הולדת, או אירוע, מבחן כלשהו, אלא אנחנו ממש יכולים לסדר לעצמנו לוז בתוך היומן, וזה נמצא איתנו כל הזמן, וזה סופר נוח. יש פה גם תחזית שנתית, כמו בכל יומן, מקום לרשימות, יש פה מפה כזאת עם כל המדינות, שאין לי מושג למה צריך את זה, אבל זה די חמוד. והדבר הכי מושלם ביומן הזה, זה שיש כאן סימניה. יומנים עם סימניה זה פשוט החיים. אז זה היומן המושלם שבחרתי, והוא גם מתאים ממש ממש בצבעים לשאר הדברים, שזה מקסים בעיניי. עכשיו נעבור קצת למחברות. אני כל פעם מחדש אומרת לכם שמחברות זה הדבר הכי חשוב שאתם צריכים לקנות, ואני עומדת מאחורי ההחלטה הזאת. אז קודם כל, אני אף פעם לא קונה מחברות עם כריכה רכה. אין דבר כזה. כל המחברות האלה שיש להם כריכה שהיא כמעט בעובי של דף, לא מסתדרת עם זה, חושבת שזה מאוד מאוד לא חכם, כי מחברות זה בעצם מה ששומר לכם על כל הדברים החשובים שאתם כותבים בבית ספר. אז אני תמיד אעדיף מחברות עם כריכה קשה, או לפחות כריכת פלסטיק כמו כאן. זאת המחברת הראשונה שבחרתי, גם כי היא ממש ממש מתוקה, וגם כי היא תאימה באמת בצבעים. יש במקסטו כל מיני דוגמאות של דיסני, שזה סופר חמוד. יש גם מיקי מאוס ומיני מאוס, וראיתי שם כל מיני צבעים וכל מיני דוגמאות, באמת לכו תסתכלו, זה ממש חמוד. עכשיו זאת מחברת שורה, יש כאלה בדיוק שהן גם משבצות. במחברות האלה של דיסני ספציפית יש רק נושא אחד, אבל יש גם מחברות ספירלה מהממות באותו הגודל שהן פשוט חלקות בכל מיני צבעים, ככה שאתם יכולים לבחור את הצבעים שמתאימים לפלטה שאתם בוחרים ללכת איתה, שיש בהם גם שני נושאים, שלושה נושאים ואפילו ארבעה נושאים, ככה שאם יש לכם מקצועות שאתם כותבים בהם יותר, למשל היסטוריה, לשון, מקצועות כאלה, עדיף שתלכו על מחברות עם יותר נושאים, בעיקר בגילאים היותר מבוגרים, אבל בגילאים יותר צעירים ובמקצועות שאתם יודעים שאתם כותבים בהם פחות, לגמרי אפשר ללכת על נושא אחד, ככה גם הרבה פחות כבד לכם בתיק ואתם לא סוחבים סתם מחברות ממש ממש כבדות. אז זו המחברת הראשונה שבחרתי, אין יותר מדי מה לפרט, היא מושלמת ברמות, ממש ממש חמודה. אז איך שראיתי אותה, ישר הכנסתי אותה לתוך הסל, ואחר כך ראיתי את המחברות המהממות האלה שלא רק התאימו לי בצבעים, אלא גם ממש עשו לי וייב כזה של עוצמה נשית, כי אמנם אלה מחברות של מזלות, כאילו זו נגיד מחברת של מזל דגים וזו מחברת של מזל קשת. אני לא קשת ולא דגים, אני בכלל מזל דלי, אבל פשוט אהבתי את מה שכתוב פה. פה כתוב ממכרת, שזו כביכול תכונה שמקושרת עם מזל דגים, וכאן כתוב חופשייה, שזו תכונה שמקושרת עם מזל קשת. לא היה דלי, אבל בעיקרון, כשאתם הולכים לחנות, אתם יכולים לבחור את המזלות שלכם, או פשוט לבחור את התכונות שאהבתם. זה קצת מזכיר את המוצרים של מיסמס, שהוא כותב כל מיני משפטים, או כל מיני תכונות כאלה בגדול, וזה נותן תחושה מאוד מאוד טובה. אז מה שכיף במחברות האלה, זה קודם כל שהן סופר קשיחות, שזה אין, זאת התמכרות מבחינתי. מחברות שאני מרגישה שהן איכותיות, תמיד ייכנסו אצלי לסל נורא נורא מהר. אז הן בצבע שחור, הן קצת נקודות, די קלאסיות, די פשוטות, אבל יחד עם זאת ממש ממש יפות. נורא אהבתי אותן, אז קניתי אחת גדולה, כי אני יותר אוהבת מחברות גדולות, אבל גם אחת קטנה למקצועות שצריך לכתוב בהן פחות. המחברת הקטנה עלתה לי 10 שקלים, המחברת הגדולה עלתה לי 15 שקלים, שזה כלום ושום דבר, כי אני הייתי קונה פעם מחברות גדולות ב-30 שקל, והן לא היו נראות ככה בכלל, הן לא היו מוצאות. בכלל. המחברת של דונלד דאק עלתה לי 5.90, כמעט 6 שקלים, שזה גם כלום ושום דבר. ועכשיו נעבור לקלסרים. אז אני מאוד אוהבת קלסרים, בעיקר כאלה שנראים טוב. לקחתי את הקלסר המושלם הזה עם מיקי ועם מיני, שהוא פשוט כל כך מתוק. אז יש בו צבעים שהם די בייסיק, הוא לא צבעוני מדי, הוא שחור, לבן, עם קצת גוונים של חום זהב הף כזה. ככה שהוא באמת לא נראה ילדותי מדי, שזה כיף. הוא יחסית גדול, הייתי אומרת שהוא לא מתאים רק למקצוע אחד, אלא אפילו לשניים. אז אם אתם אוהבים קלסרים, ובגילאים היותר מבוגרים קלסר זה משהו שהוא מאוד חכם למקצועות שיש בהם הרבה דפים שמחלקים לכם, כי אז אתם יכולים בעצם להכניס לפה ניילונית ולאסוף את כל הדפים שמביאים לכם, ואז כל הדבר הזה לא מסתובב לכם במחברת וסתם עושה לכם בלגן בראש. אז אם אתם צריכים קלסרים, זו אחלה של אופציה. היא עלתה לי בסך הכל 5.90, זה מחיר בדיחה, סבבה? כאילו קלסר ב-5.90 ועוד כזה שנראה ככה, זו בדיחה, באמת, זה מהמם. אז לקחתי אותו, ובגלל שלי באופן אישי ממש לא נוח לכתוב על הדפדפת
כשהקלסר פתוח, אני תמיד מוציאה את הדפים, ויש משהו שממש עזר לי בתיכון כשהיה לי אותו. הרבה פעמים אנחנו לא ישבנו על שולחן, אני לא יודעת למה, אבל הרבה פעמים עשו לנו כזה סבבים שאנחנו יושבים במעגל, או היו מצבים שהייתי יושבת על הרצפה, אני לא יודעת למה, בכל מיני פעילויות וכאלה. אז אחד הדברים שהכי עזרו לי זה בעצם הלוח הזה, שבעצם מכניסים לפה דף מלמעלה, דף של דפדפת למשל, ופשוט כותבים את הכל. זה סופר נוח, ככה הכתב נשאר יפה והכל נשאר נקי ומסודר, ואז פשוט מוציאים את זה מכאן ומכניסים את זה יפה לתוך הקלסר. באופן כללי, גם כשאני לומדת נגיד למבחן על המיטה שלי ולא על השולחן שלי, אז זה נורא נורא עוזר לי הלוחות האלה, יש לי המון כאלה וכל מיני צבעים. אני בחרתי הפעם בשביל ההול הזה לקנות אותו בצבע לבן, כי זה הכי תאים לשאר הצבעים, ובאופן כללי אני די מכורה לצבע הלבן, אתם כבר יודעים את זה, כי זה הכי נקי ויפה. וגם זה עלה לי 5 שקלים במקסטוק. עוד משהו שקניתי בדיוק מאותה הסיבה של הסדר בדפים והסדר באמת בחומר, שזה מה שחשוב בבית ספר. אם אתם רוצים להצליח, השלב הראשון הוא פשוט לדאוג שהכל יהיה לכם מסודר כמו שצריך, ברור מול העיניים, שלא תאבדו דברים שחשובים לכם, כי זה מתסכל וזה מוריד לכם את המוטיבציה, ולא רק פוגע בכם ברמת אין לי חומר, כי חומר באמת אפשר להשלים, אבל תמנעו מעצמכם תסכולים מיותרים. אחד הדברים שהכי יכולים לעזור לכם זאת תיקייה כזאת, שבעצם פשוט מכניסים אליה את כל הדפים שאתם מקבלים במקצוע מסוים. בחרתי דווקא בצבע הזה, כי שוב, זה מתאים לפלטה שבחרתי ללכת עליה, זה צבע מושלם. יש משהו בצבע צהוב שהוא מאוד מעלה את המוטיבציה, וזה מוכח. הוא גם מעלה את מצב הרוח וגם מעלה את המוטיבציה, כי זה צבע מאוד ערני ושמח כזה. אז אני קצת פחות אוהבת אותו בגרסה ממש ממש צעקנית וזוהרת, אבל כשזה מגיע בגוונים כאלה, צהבהבים, פסטליים יותר, אני מאוד אוהבת את זה. אז ממש אהבתי את התיקייה הזאת, והיא עלתה לי סך הכל 5 שקלים, שכרגיל, כמו רוב המוצרים פה, זה מחיר שהוא די בדיחה. ועכשיו נעבור למחברת האחרונה שלנו, שנראית ככה. היא פשוט מושלמת, היא קטנה ממש, קטנה בטירוף. בתכלס, קניתי אותה בשביל טודוליסטים, כי זה היה לפני שראיתי שביומן יש כל כך הרבה מקום מבפנים. אבל אם בא לכם לעשות הפרדה בין טודוליסטים לבין היומן שאתם כותבים בו את כל שיעורי הבית והדברים שיותר קשורים לבית ספר, אז זו אחלה אופציה בשבילכם, כי עולה רק 6 שקלים, שזה כלום, אבל היא אסתטית בטירוף. כאילו, תראו את הדבר היפה הזה. אני כל כך אוהבת את העיצוב הזה, שהוא נקי כזה, שאין בו יותר מדי פרטים, אבל זה לא משעמם, זה עדיין ממש יפה. בקיצור, ממש ממש אהבתי אותו, וקניתי אחד כזה גם לעצמי, כי נראה לי שזה די שימושי וטוב שיהיה אותו, במיוחד שזה כל כך זול, אז למה לא? גם בהול של חודש יולי וגם בהול הזה אני חיפשתי בקבוק במקסטוק, ולא מצאתי בקבוק שבאמת אהבתי, אבל לא רציתי לא לקנות לכם שום דבר שיגרום לכם לשתות מים, כי אתם יודעים שאני מזכירה לכם בכל סרטון מחדש כמה חשוב זה לשתות מים, כי זה עוזר לכם לאור הפנים, זה מעלה לכם את המוטיבציה, זה שומר אתכם אנרגטיים ושמחים והרבה יותר בריאים, וזה משהו כל כך פשוט שפשוט לרובנו קשה להתמיד בו. אז בקבוק מים זה אחלה פתרון. אם אתם לא מוצאים בקבוק מים שגורם לכם להרגיש שכיף לכם לשתות את המים שלכם, גם כוס זו אחלה אופציה. קניתי פה כוס מהממת, שכמובן גם כן משתלבת בפלטה שבחרתי ללכת עליה. היא עלתה לי 15.90, שזה גם מחיר שהוא לחלוטין סביר. כתוב פה ליהנות מהדברים הקטנים בחיים, שזאת גם אחלה של תזכורת שכיף שתעמוד על השולחן שלכם בזמן שאתם משתעממים בשיעור ורוצים להתלונן ושוכחים ממה שבאמת חשוב בחיים. היא די גדולה, אפשר גם להכניס לפה כמות די גדולה של מים, וגם להכין קפה קר לבוקר ולצאת איתו לבית ספר. ועכשיו נעבור לגולת הכותרת שלנו, הקלמר וכל מה שבתוכו. אם זה לא הסרטון הראשון שלי שאתם רואים, אז אתם כבר יודעים שאני מכורה לכלי כתיבה. כמות כלי הכתיבה שיש לי היא פשוט מטורפת. כלי כתיבה ומדבקות, באמת, זה משהו שאני לא מפסיקה לקנות, למרות שאני כבר ילדה גדולה, אבל תכלס אני גם משתמשת בהכל, אז אני לא מרגישה רע עם עצמי בכלל, זה גם מעלה לי את המוטיבציה וזה עזר לי. אני רוצה להראות לכם את הקלמר השלמות שקניתי, תקשיבו לי טוב, זה אחד הדברים הכי מתוקים שראיתי בחיים שלי. קודם כל, הוא נעים בהגזמה. אתם לא מבינים כמה הוא נעים. כאילו, הלוואי שהייתם יכולים להיכנס עכשיו לסרטון, לחדר שלי, ולהרגיש אותו. כמה הוא נעים. יש לו צבע מושלם, שאני לא צריכה לחזור שוב, שהוא פשוט מתאים לשאר הדברים, נכון? כי הוא בצבע צהבהב, אז זה די ברור. הוא מתוק בטירוף, הוא בגודל אידיאלי, מרגיש שכל כלי הכתיבה יכולים להיכנס לכאן. הוא לא קטן מדי, לא גדול מדי, פשוט בגודל המושלם. הוא עלה לי בסך הכל 10.90, שזה בערך שישית מהמחיר שאני הייתי משלמת על קלמרים כשאני הייתי בבית ספר. כמובן שהמבחר במקסטוק הוא מטורף, ככה שגם אם אתם אוהבים משהו מהדברים שהראיתי לכם פה אבל אתם לא מתחברים לצבע, תהיו בטוחים שיש שם עוד לפחות 3 צבעים מכל דבר. כאילו, את הקלמר הזה ראיתי גם בוורוד, בירקרק ובתכלת, וזה רק הדברים שאני זוכרת. אני די בטוחה שהיו שם עוד צבעים שאני פשוט לא ראיתי. ועכשיו, אחרי שהראיתי לכם את הקלמר עצמו, בואו נראה לכם את כל העושר הזה שנכנס לבפנים. כלי כתיבה זה משהו שאני לא מוכנה שאנחנו נזלזל בו, כי זה באמת מעלה לנו את המוטיבציה. זה גם משהו שאני די בטוחה שאנחנו כן נשתמש בו, לא משנה מה. נגיד יומן, יש אנשים שלא באמת
באמת השתמשו בו, אבל כלי כתיבה טובים עוזרים לנו ליצור את הסיכומים הכי יפים בעולם, עוזרים לנו גם לרצות להשתמש ביומן ברגע שאנחנו מקשטים אותו כמו שאנחנו אוהבים. ובאופן כללי, ברגע שיש לכם כלי כתיבה כיפים בקלמר, אתם תראו שבא לכם להגיע לבית ספר. זה הזוי, אבל זה כל כך נכון. אין משהו שחיכיתי לו יותר בתור ילדה מאשר הקנייה הזאת של ללכת ולקנות את כל המוצרים האלה לבית ספר, כי תמיד הרגשתי שזה פשוט עושה אותי מאושרת ועושה אותי שמחה וגורם לי לרצות להשקיע. אז אל תזלזלו בזה חברים, זה נשמע כל כך מיותר, אבל זה הכי לא מיותר בעולם מניסיון. אז כמובן שקניתי פה שפע גם כדי להראות לכם כמה אופציות יש לכם באחלה של מחירים, וגם כי אני באמת מאמינה שזה עוזר. אז כמובן שאתם לא חייבים לקנות את הכמות שאני קניתי, ואתם יכולים לגמרי להסתפק באופציה אחת מכל דבר שאני מראה לכם, אבל גם אם בא לכם להתפרע, אל תרגישו רע עם עצמכם, תתפרעו. כל עוד זה משהו שאתם הולכים להשתמש בו, לכו על זה. אז קודם כל, את העיפרון, אני הפסקתי להשתמש בעפרונות רגילים בערך בכיתה ב'. אני פחות מתחברת לזה, זה לא נוח לי. אני הרבה יותר אוהבת לכתוב עם את העיפרון, אז קניתי פה שניים מושלמים. הם נראים ממש כמו עט יוקרתי כזה, וזה לגמרי משתלב עם שאר הפלטה שבחרנו ללכת עליה. צבע בז' עם גוון טיפה צהבהב כזה, מאוד אהבתי איך שזה נראה. אז לקחתי שניים כאלה. לקחתי פה שני עטים שהם דוגמה למשהו שנורא נורא הציל אותי בתיכון. העט הראשון הוא העט הזה, שהוא נראה ככה, עט 05. אני זוכרת את עצמי בכיתה י"א, עם כמות הסיכומים המטורפת שהייתה לנו בהיסטוריה. לא יודעת למה דווקא המקצוע הזה כל כך זכור לי בראש, אבל אני פשוט זוכרת שהיינו כותבים כמויות מטורפות של חומר, ורק העט הזה היה שורד את זה. כל כך אהבתי את הכתב שהוא עושה, כל כך אהבתי את זה שהוא לא נמרח במחברת והוא באמת נשמר לאורך זמן. והעט השני שנורא אהבתי להשתמש בו הוא העט הזה. בדרך כלל הייתי קונה את החבילה של כל הצבעים ופשוט משתמשת בזה לכותרות ולהדגשות ולציורים קטנים ביומן, פחות ללכתוב עם זה, כי אלה עטים שמתייבשים הרבה יותר מהר מאשר העט הזה. אז לקחתי אחד בצבע צהוב פשוט כי זה מתאים יותר לשאר הדברים שקניתי, ולקחתי אותו רק כדוגמה מייצגת, כי לא חשבתם שאני אסתפק רק בצבע צהוב, נכון? לא, כי אם כן חשבתם, אז אני פשוט אגיד לכם שזה ממש, אבל ממש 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 פחות הווייב שלי. אני אוהבת את הצבעוני ושמח. אז קודם כל, אם יצא לכם מתישהו לצפות קצת בסרטוני חזרה לבית ספר של חול, אני די בטוחה שראיתם פריטים שאמרתם, וואי, איזה בסה שאין כזה בארץ. אז לא, חברים, יש כזה בארץ. כל המוצרים האלה נראים בול כמו המוצרים שמראים בכל הסרטונים של חול, שאנחנו כל פעם מתבאסים שאין כאלה בארץ. והשלמות הזאת היא במחירים שהייתי יכולה לחלום עליהם בתור ילדה. אז ככה, קודם כל, עטים של סטבילו זה משהו שהייתי קונה גם לעצמי בתיכון. הייתי קונה את זה במחיר הרבה יותר גבוה, כי הייתי קונה הכל בקרביץ, שזו חנות הרבה יותר יקרה ממקסטופ. הלכתי על החבילה עם העטים היותר מיוחדים, כי אני מרגישה שיש פה גוונים שהרבה יותר הייתי רוצה להשתמש בהם. יש פה גוונים מושלמים, יש פה צבע סגול לילח כזה, וברדרד מהמם כזה, ממש אהבתי את כל הצבעים פה. אני מרגישה שזה עטים שכן הייתי משתמשת בהם. אם הייתי הולכת לבית ספר, וידוע שהעטים של סטבילו הם מאוד מאוד איכותיים והם נשמרים לאורך זמן, אז כמובן שלקחתי חבילה אחת בשבילכם. ובגלל שאני אף פעם לא מסתפקת במועט, לקחתי גם חבילה אחת של עטים זוהרים יותר בצבעים מושלמים שהם לגמרי יכולים להשתלב עם הצבעים האלה כהשלמה. טושים זוהרים זה יותר מתאים להדגשות, אבל גם לגמרי לקישוטים ביומן. באופן כללי, כמה שיהיו לכם יותר טושים ומרקרים, ככה הסיכומים שלכם יראו הרבה יותר מושכים, הרבה יותר מסודרים, עם הפרדות הרבה יותר ברורות, וזה לגמרי יעלה לכם את המוטיבציה. אז לקחתי את החבילה הזאת שעלתה לי 6 שקלים, לשישה טושים, שזה אומר שכל טוש עלה בסך הכל שקל אחד, שזה כלום. יש פה ורוד, סגול, כחול, ירוק, צהוב וקטמטם כזה. כל הצבעים שאתם צריכים בשביל אושר פנימי נמצאים כאן. אחלה חבילה, ממש אהבתי אותה. ועכשיו נעבור לשלמות המרכזית, שאלה המרקרים. לקחתי פה שתי חבילות, פשוט כי רציתי שמי שיקבל את זה יקבל את כל הצבעים. כמובן שאתם יכולים לבחור רק את החבילה שהייתם משתמשים בה יותר. כל חבילה כזאת עלתה לי 15 שקלים, ויש פה 6 מרקרים, אבל הם דו צדדיים. זה אומר שתכלס אתם מקבלים פה 12 צבעים, כי נגיד כאן יש תכלת, אבל בצד השני יש סגול קיי כזה. כל מרקר פה בעצם מספק לכם שני צבעים, אחד עם חוד יותר דק, אחד עם חוד יותר עבה. יש פה כאילו גם את הפסטלים יותר וגם את הזוהרים יותר. אז תכלס, אם אתם קונים את שניהם, אתם לא צריכים יותר כלום בחיים שלכם, כי יש לכם את כל הצבעים שהייתם יכולים לחלום עליהם, ואתם לגמרי לא חייבים לקנות את שאר הדברים שאני כן קניתי. אז לכו על זה חברים, אני ממש ממליצה לכם, לפני שזה נגמר בחנויות, כי
אני כבר קניתי דיאט האחרונים בסניף שלי. למרות שאני די בטוחה שהם כן משלימים את המלאי, אבל אני לא הייתי מחכה עם זה לרגע האחרון. תלכו, תקנו לעצמכם את המוצרים השווים לפני שהכל נגמר, כדי שתוכלו להתחיל את השנה באמת בחיוך ועם מוטיבציה בשמיים. אוקיי, ועכשיו אפשר שנדבר רגע על הצבע המושלם של הסרגלים. מה זה הדבר הזה? אני מבטיחה לכם שאני בחיים לא ראיתי סרגלים שהם כל כך אסתטיים. כל סרגל שראיתי אי פעם בחיי היה או ילדותי מדי, או כסוף רגיל, זה שיש בכל קלמר בערך. אני לא מכירה שילוב יותר עדין מאשר כתב לבן על רקע צהבהב. זה נראה כל כך מתוק, זה נראה כל כך כחול. אז יש פה בעצם חבילה שעלתה לי 2.5 שקלים של 4 סרגלים, שזה מאוד מאוד משתלם. אם אתם משתמשים בסרגלים ואתם צריכים כאלה בקלמר שלכם, לכו על זה, זאת אחלה אופציה, גם מאוד זולה, גם מאוד יפה. עוד משהו שנראה לי צריך בקלמר זה מספריים, שוב לא בכל גיל, אל תקנו סתם, אל תסחבו סתם עם דברים לבית ספר. הם עלו לי 2.5 שקלים וגם הם בצבע המושלם הזה שמשתלב עם שער הפלטה שלנו. בהתחלה חשבתי שאלה מספריים של ילדים, כי ככה זה נראה, אבל שאלתי את המוכרים והם אמרו לי שלא. גם כתוב פה מספריים איכותיים, אז אמרתי, טוב, נו. ברגע שמציעים את זה מהקרטון, הם נראים סופר חמודים, אז אם אתם צריכים מספריים, נראה לי שזו אחלה של אופציה. לא יעזור כלום, חברים, זה הדבק הכי טוב שאתם תמצאו, אני קונה אותו כל פעם מחדש. הוא אולי עולה איזה שקל יותר משאר הדבקים, אבל זה פשוט דבק איכותי באמת. קניתי את המחקים האלה, אלה מחקים שקניתי גם לעצמי בשנה שעברה, והם היו באמת אחלה. למרות שהם מאוד זולים, הם עולים רק 2.5 שקלים, ויש פה 5 מחקים שזה מספיק לכל השנה. אין לי יותר מדי מה לפרט עליהם, הם די חמודים, די איכותיים, מאוד שווים את המחיר. וצריך מחק בקלמר, ולא נראה לי שצריך להוציא עליו הון תועפות. טיפקסים, קניתי את אלה, הם עלו לי 5 שקלים. מה שאני אוהבת בטיפקסים האלה, זה שפשוט הסיכומים נראים איתם הרבה יותר טוב, כי לעומת הטיפקס שהוא כמו עץ, שאני אוהבת אותו כי הוא איכותי, אבל ברגע שמתחילים למחוק איתו, הוא עושה סוג של כתם על הדף. אלה לעומת זאת שומרים על הכל מאוד נקי ומסודר, כי הם פשוט מדביקים לכם פס לבן בדיוק בגודל של השורה על המחברת שלכם. אז אם חשובה לכם הנראות, לגמרי ילכו עליהם. וכלי הכתיבה האחרון שבחרתי לקנות זה טוש גליטר, כאילו אין פה מספיק טושים, נראה לי קניתי איזה 40 טושים ועטים, יש פה פשוט מבחר מטורף. אבל לקחתי עוד אחד בצבע צהוב, כי ניסיתי אותו בחנות וממש אהבתי את הכתב שיוצא. הרגשתי שזה אחלה טוש בשביל כותרות גדולות כאלה, או בשביל לכתוב את השם של המקצוע, נגיד על המחברת. זה בצבע צהוב, פשוט כי זה מתאים לשאר הדברים, אבל היה כזה גם בכסף, גם בזהב, גם בשחור, גם בלבן. תקנו מה שמתאים לכם. עכשיו נעבור לדברים שהם כבר לא נכנסים לתוך הקלמר, אבל לגמרי מעלים לנו את המוטיבציה ועושים לנו תחושה טובה בלב. הדבר הראשון זה כמובן מדבקות. שוב הלכתי על המבצע של חבילת מדבקות אחת ב-4 שקלים, 3 חבילות ב-10 שקלים, שזה אחלה של מחיר. לקחתי את המדבקות האלה, שהן בצבע שחור, ואפשר בעצם לכתוב עליהם עם גיר או עם טוש לבן, את השם של המקצוע או את השם שלכם, ולהדביק על המחברות שלכם או על היומן. החבילה הבאה שלקחתי זאת חבילת משפטים בצבע זהב. אין לי יותר מדי מה לפרט, פשוט תסתכלו על השלמות הזאת, אני אשתוק דקה. באמת, לא נראה לי שצריך יותר מדי מילים. לקחתי גם מדבקות אותיות, כמו פעם קודמת. פעם קודמת, אם אני לא טועה, לקחתי בצבע שחור. הפעם רציתי להראות לכם את המדבקות הלבנות, שכבר השתמשתי בדיוק בחבילה כזאת פעם. זה גם בעברית, שזה די כיף, כי בדרך כלל המדבקות היפות שאני מוצאת בחנויות הן באנגלית. והמדבקות האחרונות שקניתי, אלה מדבקות כאלה, שהן בצבע עץ כזה. גם להן יש וייב מיוחד. הן טיפה יותר רבות, יותר תלת מימדיות כאלה, שזה גם נחמד. קניתי פה גם סימניות כאלה, סימניות מגנט, אפשר להכניס או ליומן שלכם, למרות שביומן שלנו לא צריך כי יש שם סימניה, אבל נגיד במחברות שלכם אתם גם יכולים לשים את זה בדף שעצרתם בו, בספרים שאתם קוראים, אם אתם קוראים בספרי לימוד, נגיד בעמוד שקיבלתם בו שיעורי בית או משהו כזה. עוד משהו שנכנס למבצע של ה3 ב-10, אלה הוושי טייפים האלה. לקחתי בשני גווני זהב ובגוון כסף. אני כל פעם מחדש מסבירה לכם כמה דברים אפשר לעשות עם וושי טייפים, אז אני לא אחפור על זה עכשיו, אבל ברמת העיקרון, לקשט מחברות, לעשות הפרדות ביומן, לעשות הפרדות במחברת. ברגע שאתם תקנו כזה ויהיה לכם את זה בקלמר, אתם תראו כמה דברים אתם ממציאים גם לבד. אז זה סופר שימושי ואני תמיד קונה וושי טייפים בשפע ומשתמשת בהם גם. ולקחתי עוד 2 חבילות של וושי טייפים שלא נכנסות למבצע, פשוט כדי להראות לכם את זה, כי יש מבחר מאוד רחב. אז לקחתי גם פה בצבעי כסף וזהב, כי זה יותר מתאים לשאר הדברים וזה הרגיש לי כמו צבעים שבאמת הייתי משתמשת בהם. עם פסים ועם כיתובים חמודים ועם לבבות, ממש אהבתי את זה. והחבילה האחרונה של
הוושי טייפים שלקחתי. זאת חבילה שיש בה שני גוונים צהבהבים, תכלת, אפור וגוונים ירקרקים. היה עוד סט כזה עם גוונים יותר אדומים וורודים, זה פשוט פחות התאים לשאר הדברים שלקחתי. הם עלו 5 שקלים, שזה אחלה מחיר, כי מקבלים פה באמת הרבה וושי טייפים וזה נראה לי יספיק לדי הרבה זמן. וזהו, נכון? זהו חברים, אני אשתה קצת מים. אם בא לכם להיות מגניבים, תשתו איתי ביחד. לחיים. כי דיברתי המון, אז הגרון שלי כבר התייבש. חזרתי טיפה צרודה מצרפת, אני מקווה שלא הרגשתם את זה יותר מדי, כי פשוט צעקתי שם המון, אתם יודעים, הסתובבתי עם ילדה בת 10. היה קצת לחץ שלא יקרה שום דבר רע, אז באמת יצא שהקול שלי עבד מאוד מאוד קשה. אומייגאד, לא הראיתי לכם את המסכות. איך החלטתי לשכוח? ועוד עכשיו, כשיש עלייה כזאת בתחלואה, הדבר הכי חשוב אני שוכחת. אז קניתי גם מסכות, שנורא אהבתי אותן, כי זה נחמד כשיש לכם מסכות בתיק או בקלמר, למקרה ששכחתם מסכה, או למקרה שקרה משהו למסכה שלכם. זה תמיד טוב ליתר ביטחון, ואני מאוד אוהבת את העובדה שהן מעוצבות. יש פה 5 יחידות, הן עולות 4 שקלים, וחשבתי שזה די יעיל שיהיה דבר כזה בתיק. וזהו, עכשיו זה באמת היה הפריט האחרון, אז אני רוצה להגיד לכם קודם כל שאני ממש ממש מקווה שנהניתם מהסרטון הזה, כי זה סרטון שתמיד לי ממש ממש כיף לעשות. אני נהנית מכל רגע, גם מהרגע הזה שאני הולכת ובוחרת וצריכה לחשוב בצורה יעילה מה יהיה לכם הכי משתלם לקנות ומה באמת יעלה לכם את המוטיבציה, גם מהצילום עצמו וגם אחר כך מרגע הנקת הדבר המושלם הזה לאחד מכם. אז אני אחזור שוב על התנאים כדי שהכל יהיה ברור לכולם. קודם כל, להירשם לערוץ, כי הסרטון הזה הוא רק לרשומים של הערוץ שבאמת נהנים מהסרטונים שאני מייצרת כאן. זה סוג של הזדמנות להגיד לכם תודה. להפעיל את הפעמון כדי לא לפספס סרטונים חדשים, לעקוב אחריי באינסטגרם. לא צריך לכתוב לי הודעה פרטית שהגעתם מהגרלה, כי אני רואה את זה בתגובות, ואני פשוט לא באמת מספיקה לענות לכולם, ואז אני מתבאסת על עצמי. אז אם זה רק בשביל ההגרלה, אל תכתבו לי. להגיב לי למטה שעשיתם הכל עם המשתמש שלכם באינסטגרם. אם אין לכם אינסטגרם, אז במקום זה תכתבו לי את כתובת המייל שלכם ותסבירו לי שאין לכם אינסטגרם, ככה אני אוכל לבדוק את הכל. וכמובן, תכתבו לי איזה פריט מכל הפריטים הכי אהבתם, כי זה מאוד מאוד מעניין אותי. וזהו נראה לי. תודה רבה רבה שצפיתם, אני אוהבת אתכם הכי הכי בעולם, בהצלחה לכולם, וניפגש בסרטון הבא.